עם המקל, כולם הולכים ליער, עם המקל. היי הו, היי הו, הופ, תראי גו. משפחת יולזרי בצעדה עם רווחים. נוסעים לסבך. איזה מקום. הליכה של בוקר. איזה משפחה, יאה. בלי קורונה, לא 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 לא. איזה מקום פה, אה? מגניב. גם מים יש פה. וואו, איזה דג. יאללה בובה, תביא את המשמיש. איזה יופי. קורונה, לא לילה, לא לילה. זה בתשלום? יוגוד? זה בתשלום? 5 שקל. וואו וואו וואו. תשיג אותו, תשיג אותו, תשיג אותו ב... אפה, ב... הייתי מביא את הקורקינט. יהה! זה מסלול מכשולים לאופנועים וטרקטורנים. צ'ינה! היו! זה גבוה, אה? ממש. ספרי לנו על המקום, צ'ינה. מגניב איזה... Nice frame. איזה דילוג, איזה דילוגים. Ella got it. Ella kept sending us the screenshots and then Claire got it. Demeter Smolik, Demeter. Demeter, I was focusing. חכו לי, חכו לי, בובה חכי לי. צריך להתרכז חבר'ה. וואו. איזה דילוגים, איזה כישרון. הופה. הגענו לסוף המסע. אמא מאחורה, איזה מסע ארוך. אמא האחרונה, סוגרת את הדלת.